למדנו השבת שהקדוש ברוך הוא נותן לאנשים שיש להם בחירה, והם בוחרים ברע, להיות רשעים במפגיע כנגד הצדיקים. למה? צדיקים שאין להם התנגדות מצד הרשעים, הם לא יפיקו את המרב, את המיטב שלהם. רק שיש להם התנגדות, אז האמת מתפרסמת יותר, מגיעה ליותר קהלים וכו' וכו'. זאת אומרת, כמו שהיצר הרע הוא המאיץ, הוא המעלית, הוא הקפיץ, שבעזרתו הצדיקים מתעלים כי עומדים בניסיונות, ככה לצדיקים חייבים להיות לעומתם רשעים מפורסמים שתמיד ידבקו אליהם. מי לנו יותר גדול ממשה רבנו? ומי נדבקו לו כל הזמן? דתן ואבירם. הם שמסרו אותו לפרעה, שיהרוג אותו. ולכן היה צריך לברוח למדיין. וכשהוא חזר, הם שיצאו ממצרים. הם שאמרו נתנה ראש ונשוב המצרימה ורצו להחליף את משה ואהרון. הם שהיו בעדת קורח. הם שהצאו על השם. למה? מה עשה משה שהוא צריך שני רשעים כאלה שידבקו אליו כל הזמן? ויעלילו עליו, יגידו עליו למה. לא כתוב שהוא עשה משהו שמגיע לו. אלא זה חוק שחייבים להתנגד לצדיקים. אם לא, הוא לא צדיק. איך יכול להיות שסטרה חרה רואה את הפעולות שלו והיא שותקת? מה? היא מסכימה שהוא יעשה כך וכך? מה פתאום? היא חייבת. כך היה עם הרמב״ם. ויצאו נגדו. ושרפו את הספרים שלו. כך היה עם הרמח"ל. ושרפו את הספרים שלו. ועשו לו שמות רעים בכל העולם. וכך היה עם גדולים רבים בכל ההיסטוריה. מה לנו מדוד המלך? מהו השם שהוא נמשך על ידי הקדוש ברוך הוא? זה רודף אחריו צדיק, לא רודף אחריו רשע. רודף אחריו שאול המלך. ועם כל זה חייב להיות. זה חוק, גם זה לעומת זה עשה אלוקים. אבל הפיקח והנבון יודע להבחין מי צדיק ומי רשע.